חלום פרעה, כתבה ריקי זקן. בלילה ההוא חלם פרעה, ובחלומו שבע פרות יפות מראה ובריאות רואות באחו. ואחריהן עולות שבע פרות אחרות דקות מראה ושטופות. ותבלנה שבע הפרות הדקות את שבע הפרות הבריאות, והתעורר פרעה מחלומו. ושוב פרעה נרדם, בלילה ההוא פרעה חלם. ובחלומו שבע שיבולים בריאות וטובות, אחריהן צומחות שבע שיבולים חולות ורעות. ותבלנה שבע השיבולים החולות את שבע השיבולים הבריאות, והתעורר פרעה מחלומו. פרעה מבועל, מחלומותיו מבולבל. וקוסמים באים ומנסים גם מחשפים, ולחלום פרעה אין פותרים. אל פרעה הגיע שר המשקים, סיפר על נער עברי השואה בבית האסורים. סיפר איך פתר הנער את חלומו וחלום שר האופים. מיד קראו ליוסף לבוא לנסות לפתור את חלום פרעה. אמר יוסף לפרעה, שבע פרות בריאות הן שבע שנים טובות, שבע שיבולים בריאות הן שבע שנים טובות. שבע פרות דקות שבע שנות רעב הן מבשרות, שבע שיבולים דקות הן שבע שנים רעות. ראה פרעה כי יוסף נער חכם ונבון, מבית האסורים מיד שחררו, ועל ארץ מצרים המליכו.